מי מחריב את העולם? אנחנו. כשהקדוש ברוך הוא לקח את אדם הראשון והסיבב אותו על כל אילני גן עדן, מה המילה היחידה שהוא אמר לו? כלום! תן דעתך שלא תחריב את עולמי. אני מזהיר אותך. שמעתם פעם שהקדוש ברוך הוא אמר את זה לקרנף או לפיל? לא. אתם יודעים למה? כי הם לא יכולים להחריב את העולם. מי הרס את העולם? מי פגע באוזון? פילים? חס ושלום. אל תדברו לשון הרע על פילים. לא. בפרט שביל גייטס תרם 3/4 מהכסף שלו לשמירת הפילים אחרי שהוא ימות אחרי 120. איזה זכות יש לו בעולם הבא. תרם למען הפילים. אשרי ביל גייטס. אשריך. אשריך. כן, פילים. מי עשה חור באוזון? מי הרג את הדגה במים? תספרו, מי עושה שפחים בים ועושה נזק בלתי הפיך בכל הדגה שיש בים? מי? בני אדם. מי הרס יערות עד שכתוצאה מזה שיבש את כל המערכת של האקלים? בני אדם. מי גרם לסכנת הכחדה של בעלי חיים מסוימים ויש כאלה שכבר נכחדו? אדם. בעלי חיים בינם לבין עצמם? יש איזון מוחלט. כשאנחנו עכברים ברח חתולים, שיהיה איזון, שלא יותר מדי עכברים יחריבו את העולם. לכל דבר יש איזון בטבע. זה כנגד זה ברא אלוהים. מדויק עד להפליא! מי יכול לברוא כזו מערכת מדויקת? תגידו לי. תראה לך שיש יותר מדי חתולים ופתאום ייעלמו עכברים. אין דבר כזה. יש חתולים, יש עכברים, יש איזון. יש נבלות, יש אוכלי נבלות. הטבע מדויק עד להפליא. איזה אוכלי נבלות? מה זה? הם מחלקת התברואה של השטח. מי ברא אותה? הקדוש ברוך הוא. למה? אם היו מתים בעלי חיים בטבע ולא היה מי שיוכל אותם ויפנה אותם מהשטח, היה תחלואה נורא, היו מתים. הכל מדויק עד להפליא! מי עושה נזק הכי גדול בעולם? מהלכי השתיים האלה. יורים בקרנף, לוקחים לו את הקרן. פיל מסכן הולך, יש לו ילדים, תעזוב אותו, תן לו לחיות. נותן לו, לוקח לו את השנהב. יחד אחד מנובל, תן לו לחיות. איזה רשע זה האדם הזה. רואה דוב פנדה, לא, לוקח לו את הפרווה, עושה מעיל. זה מה שמך בשביל מיל שלך, אתה הורג אותו. מה יהיה איתך? אדם, חורבן. אדם זה חורבן. מישהו סיפר לי, יש גן חיות ענק באיזה מקום בעולם, לא יודע איפה. הוא אומר, אתה הולך, זה לא נגמר, לא כמו פה, אתה נכנס לספארי, 10 דקות יצא החוצה. שמה שאתה נוסע, הספארי בגודל של מדינת ישראל. יש לך בפנים, בתוכו, בית מלון, כי אתה לא יכול לגמור את זה ביום אחד, זה שבועות יכול להיות בפנים. הוא אומר, אתה עובר, רואה חיות, רואה זה, רואה זה. בסוף, יש כלוב אחד, ואחרי שאתה רואה את כל החיות, כלוב אחד כתוב, כאן. בעל החיים המסוכן ביותר בעולם. בואי נה, אתה מתאר לעצמך, בטח איזה גוצילה יש בפנים, עם הלב, אתה מתרגש. אתה נכנס בפנים ואתה רואה מראה גדולה. אתה רואה את עצמך, הנה בעל החיים המסוכן ביותר בעולם. בן אדם, אין יותר מסוכן מאיתנו. אתה תחריב את כל העולם או תבנה אותו, זה אתה תחליט. אם אתה תהיה בן אדם טוב, חכם, לא שד, לא מפלצת, לא עצבני, לא רוצח, לא כועס. הלו! בערך המתו להשחית. לא! אני שולט! ואני שולט בעצמי! הכי קל לשלוט על כל העולם. אתה יכול לשלוט על כל העולם, אם אתה לא שולט על עצמך, אתה לא שווה לירה. הוא מושל ברוחו מלוכד עיר. הבנת? חברים יקרים, אם אנחנו נשלוט בעצמנו, אנחנו נשלוט על הסונים שלנו ככה. אם אנחנו נהיה באחדות ונועב אחד את השני, לא יפרש הבדלים, גזע, מוצא, דתי, חילוני. אין! אתה אח שלי, אני אוהב אותך! זה שאתה לא שומר מצוות, אני יכול להתפלל עליך ולזכות אותך, לבוא אותך לשיעורים. שנאה? אתה שונא אותי כי אני חרדי? אתה צריך לאהוב אותי ולהעריך אותי ולהגיד, בואי נאשריך שאתה יכול, הלוואי שגם אני אוכל. למה השנאה הזאת? למה השנאה הזאת? למה אתמול חס ושלום בר מינה שדקרו חרדי, אז לא באו להציל? עכשיו אנחנו מרגישים את האחדות, למה צריך לדקור אותנו כדי שנרגיש שאנחנו אחים? למה? חברים יקרים, אנחנו אחים! יש לנו מספיק שונאים בחוץ, לא צריך לייצר שנאה מבפנים. צריך להתחיל להבין כמה אנחנו שווים לקדוש ברוך הוא. ולפעמים הבת דוקר אחד מהבנים, כדי שהבנים יתעוררו ויבינו, בואו נה תתאחדו. צריכים להתחזק באהבת השם, באהבת ישראל, באהבת התורה, באהבת הארץ. לדעת, אין עוד מלבדו. כשאתה תחליט להיות מחובר לתורה, כשאתה תחליט להיות מחובר לשם, תדע לך אוטומטית גם אתה תהיה מחובר חזק לארץ, אף אחד לא יוכל לתלוש אותנו מפה. הקדוש ברוך הוא יתלוש אותם, את כל היבלית האלה, היבלות האלה, הנוראות האלה שמנסים לחבל בקרם השם צבאות בית ישראל. הקדוש ברוך הוא לא עזב, לא עוזב ולא יעזוב, כי לא יתוש אדוני עמו ונחלתו לא יעזוב, והוא רחום יכפר עוון ולא ישחית. כולנו יחד נתחזק.